למספרים יש צבעים, 1 זה אדום, 2 זה צהוב, 3 זה כחול, לצבוע את הכל, הכל הכל. 4 זה ירוק, 5 זה כתום, 6 זה ורוד, זה כבר לא סוד, לא סוד, לא סוד. 7 זה שחור, 8 זה לבן, 9 זה סגול, עם 10 נגמר הכל, הכל הכל, נגמר הכל. למספרים יש צבעים, למספרים יש צבעים, לילדליה למספרים. למספרים יש צבעים, 1 זה אדום, 2 זה צהוב, 3 זה כחול, לצבוע את הכל, הכל הכל. 4 זה ירוק, 5 זה כתום, 6 זה ורוד, זה כבר לא סוד, לא סוד, לא סוד. 7 זה שחור, 8 זה לבן, 9 זה סגול, עם 10 נגמר הכל, הכל הכל, נגמר הכל. למספרים יש צבעים, למספרים יש צבעים, למספרים.